שיהיה קר בפנים. הנחה למזומן. שרק יהיה קר בפנים, קר? כן, קרים, קרים. מדרגת הזירו. יש מדרגנים. חוץ מזה, אני מוכר עוד היום. זה כל העומר? מה, הדליקו לנו את האור? על הכל משלם. חכו בעניין, מדיעה, מדיעה. זה הכל? מתחזקת, שלא יודעת לנשמה. אנחנו נשארים פה. שם יותר קרים, אבל יותר מסור. אוכל זה נעים? בסדר, רואים את האור בקצה המנהרה? שם יותר קרים, אבל יותר מסריח. יש שם סרט אורקולים. פה נעים. שזה השם וחצי שבא. איזה טועה. זה משתנו קודם. זה אתם משלמים את זה. רונלד, אתה מסיים? אז בוא תבוא מפה. הפוך תסיים, רוני. תסיים הפוך לסיים. חבר'ה, הוא יגיד כמה מילים. רגע, חכו רגע. רגע, איפה הוא אומר את המילים? נגיד את זה פה ונגיד את זה שם, בסדר. לפי מה שהוא הסביר, אתם תבחרו איזה כוס יין תקבלו. בסדר? Olga правильно дав, не дай потом где-то потом. Это с нахи там, это не надо счёт. И ещё это кладе. Окей. И кролем? Ну, ну. А. Вот ты туда мог собрать всечките на этот дома. Давай, бо. Так и дальше я вол. Я вот говорю. Бо, есть отца ахка. נעים פה. זה בגלל זה המחיר. בגלל זה המחיר. יש מופע. יש מופע. יש מופע. מי שמחגע. כן, יש הרצאה עכשיו. בבקשה. שישבו כולם פה. שלא יבקש תוספת. הנה. קבלה, אתה מקבל. כן. אחד שני שגבור, שני קושר. שלוש. מה מירה, חבר'ה, ירה למען. הנה, בואו. בואו לשבת פה, חבר'ה. שלוקה, תוקה, אימא מסתום. תוקה מלכו. אימא מסתום. לא בחור בבא. שכמה טוב שהוא כזה. לא, לא, לא. מישהו רוצה עוד כוסים? אני רק מזכיר לכם על הרגע. אתה עושה שלא מוכנס. בואי נמד את הכל.